יאללה, תגיד. הנערות באוויר שם ישבנו, גם בכינו וזוכנו. הרמים בתוכה תנינו כתובותינו. בשם שלנו שובנו דברשינו לנו. כאוננו משציון, אלה ששיר אדוני על אדמתך. תשכח ירושלים, תשכח אם תתבט ראשונים לפרקי לפרקי נועלת ירושלים על ראש ומחלתי זכרו אדוני לבני דום את שום ירושלים ועד הרי נודע אשר ישלם לכם כמולך ומצאנו אשר יחיינו כמולך עלייך ונצאנה עזינו השמיים ועד הבאה ובשמע ובדברי יעמוק המדם מפריק ודעת התל אמרתי כתרים על עזרת ובדברים עליה שיחק לא לא בנה ומומה מזרק ובחרת מקום בזלמה ומדעו בכל הגלעים באחרית הימים שבאת לנו נהיה יורד ובחרת איך הוא מזמע? Yeah.
תחות יבכה בלילה לדמעתה לחייה, אלה מנחם כל אוהביה, כל אהבה לדבדובה, היו לה לאויבים, גלת היהודה מעוני, מור עבודה מורי, ישב בגויים, לא מצא מנוע, כל רפיה יסיגו בין המצרים, דרכי ציון אברון פי בהם מועד, כל שערי השוממים, כל יעני נחים, מזורתי הנוגות, ואים עלה, היו צערי הלראש, אויבי השם. אלינו בנל, ולחר ביתי ונפה, ועמוני בכל בית ישראל ידעו ויגונן אם כועת רפה אשר צרף אדוני אלוהיך חמישה דברים קשים נגזל על הרבות והיו יחזור ונשפור ישן יגיד ונשפור
הגיעה נאמנה בו הייתה כאלמנה ענייה כבאומה לראות יגון ועמל ולגיעה שגמל ולעמל ולא חמל שנקינה בנת זה מזומנה כגיעה נאמנה בו הייתה כאלמנה למגדל בחל האופן ושועה ישבו בשפן יקחה ואופן אתה נרבדת, זה נקרא מגילתך, איך הרבה
בגלות ישבתי, ובתי ארץ מבוכן, לכן אני ככה, העורף כל לילות, מה נשתנה לילה, מה זה מכל הלילות, מדוע בין הפסע, קורית הריד הקרדה, אתה נאמר, ולן תבחית אמרו ופדה, נויה כי גרתי משך ובאה את פקודה, אויה כי יחמודה, ועל בת תפילות. Oh, no, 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 no,
I'm
ומצד כהנים ומגיעת
שלא כרצונו כרצון מלאה, היום תכננו יעריהם, שלא כרצון עמוד את ישראל, על ארון דתם, והיותה שכינה תחפתם, ודברם אל יתה, במקום גיל בענחתה, עד שנעזבו בנו, תגלו לתראה, מרחו עלינו. Yeah, I'm